יש לנו ארץ קטנה, פצפונת אפילו, ולא פשוט למצוא בה שטחי בנייה למטרות מגורים. ב-65 שנותיה התמעטו השטחים בהם עוד ניתן לפתח בנייה חדשה. איתור שטחים פנויים בינות לשטחים המפותחים למגורים ותעשייה, לתשתיות, לחקלאות, ליערות ולשמורות טבע ולשטחי הצבא הוא עניין למומחים. זוהי משימה מורכבת שרשות מקרקעי ישראל אחראית לה. אנשי הרשות סורקים כל פינה בארץ, מזהים שטחים פוטנציאליים למגורים ופועלים במרץ להכשרתם. איתור שטח אפשרי לבנייה הוא רק השלב הראשון בתהליך מורכב וסבוך. מיד עם היוודע דבר קרקע פנויה או כזו שמתפנה, מתחילה הרשות בשלבי תכנון, וזאת בשיתוף פעולה עם אין ספור גופים. משרד הפנים, משרד התחבורה והביטחון, המשרד להגנת הסביבה, רשויות מקומיות, מע"צ, חברת החשמל, רכבת ישראל ועוד. תאום וגישור בין שלל גופים בעלי אינטרסים שונים הוא עניין מקצועי, והרשות מבססת את יכולותיה על ידע נרחב וניסיון רב. רשות מקרקעי ישראל מובילה את התכנון, כשהאינטרס הציבורי בראש מעייניה. עבודת התכנון לא נגמרת בסרטוט שכונות וקניונים על הנייר. כעת יש להתאים את האזור למגורים. סלילת נתיבי תחבורה, חיבור לרשת החשמל הארצית, חיבור למערכות מים וטיהור שפכים, תכנון גני ילדים ובתי ספר ועוד. כפי שהבנו, תכנון הוא לא עניין פשוט, ועשוי לארוך זמן רב. לאחרונה נמצא פתרון לקיצור זמני התכנון והטיפול בחסמים. נבנה מסלול ציבורי מהיר, הוועדות לדיור לאומי והוועדה לקידום מתחמים מועדפים לדיור, שמטרתן היא לקדם את אישור התוכניות במהירות. הדרך ארוכה, אך זוהי דרך משותפת לכולם. הרשות גאה לבנות את הארץ ומקבלת סיפוק ענק ממציאת פתרון מגורים לעשרות אלפי משפחות ישראליות. רשות מקרקעי ישראל עושים זאת הכי טוב ובאהבה למען אזרחי ישראל. רשות מקרקעי ישראל, מחברים אותך לקרקע.